נסראללה מת, ברוך השם. איך אנחנו צריכים להתייחס לזה כאנשים דתיים? שמצד אחד אומר לנו במשלה, מנפול אויבך אל תשמח, ובכשלו אל יגל ליבך, פן יראה השם ורע בעיניו, והשיב מעליו אפו. אז מה, לא לשמוח כשנופל ככה אויב? ומצד שני, הרי כתוב באותו משלה בפרק י' א', ובעבוד רשעים רינה. אז כן צריך לשמוח או לא צריך לשמוח? אנחנו רואים שבשמות כתוב ולא קרב זה אל זה כל הלילה, שאומר רבי יוחנן, שביקשו מלאכי השרת לומר שירה, אמר אליהם הקדוש ברוך הוא, מעשי ידיי טובים בים ואתם אומרים שירה. הרי גם נסראללה הוא בן של הקדוש ברוך הוא. מעשה ידיו של הקדוש ברוך הוא. אז צריכים להבדיל. יש הבדל בין אויב לבין רשעים. אויב זה משהו אישי של האדם שבא לאמן אותו. כשהאויב לא יהיה לך אויב, אין מה שמאמן אותך. אתה לא צריך לשמוח כשאין לך אויבים שבאים לאמן אותך. אבל רשעים צריכים להיגמר מן הארץ כי הם פועלים נגד התכלית הרצויה. המאמן מאמן אותך באופן אישי שאתה תתחזק. נסראללה ודומיו, טוב שלא יהיו בעולם בכלל, כי הם מייצגים את הרשע, את הרשעים בעולם, והמוות של הרשעים הוא טוב לעולם. ולכן המן הרשע, וכן הלאה, כל אותם אלה שבאים נגד עם ישראל ורוצים לחלה אותם, ודאי שצריכה להיות פה שמחה גדולה מאוד שקוראים לה רינה. מה ההבדל בין שמחה לרינה, לגילה, לדיצה? יש הרבה מילים שמתארות השמחה. אברהם יגל, יצחק ירנן. מצד אברהם, שזה מידת החסד, יש שמחה, יש גיל, אבל מצד יצחק, שמתחילה השמש לשקוע, יש רינה. אז בנפול רשעים רינה, אנחנו מבינים שזה המצב הפחות טוב, זה כמו שהשמש שוקעת, אז אין ברירה, אלא שימגרו הרשעים מן העולם. אז צריכה להיות רינה. צריכים, במילים הפשוטות, צריכים לשמוח מזה. אבל יש פה עזרה מאוד מאוד גדולה. וזו העזרה השנייה. אסור לנו ליפול בשום פנים ואופן. לכוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. יש הרגשה גדולה והיא הרגשה גם נכונה. תראו איזה עוצמה גדולה יש לנו. לקחנו, כמה היה? 830 טון. של חומר נפץ, והרגנו אותם, פגענו בהם, איזה צבא חזק אנחנו. מה, כוחי ועוצם ידי? עד 10% לשמוח מזה שצהל חזק. אם אנחנו לא יודעים לייחס את זה לקדוש ברוך הוא, אם אנחנו לא מרגישים, לא רק אומרים בפה, שיש פה כוח של הקדוש ברוך הוא מעורב, או לפחות מתחייבים לחשוב כך, אז אנחנו נטעה. אנחנו ניפול מלכודת ששמו לנו, נתנו לנו כוח עצמי גדול, ואנחנו נחשוב שזה הכוח שלנו. והגאווה הזאת תעשה אותנו רחוקים מהשם ולא קרובים אליו, אז הפסדנו בכל מות נסראללה. שוב אני אומר, וזאת העזרה הכי חזקה, צריכים לסמוך. אבל לא כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. אלא זה בא מעת השם יתברך, ולא להגיד, כן, כן, ברור, בטח, כל מעת השם. לא, זה לא מספיק. אתה מרגיש ככה? התשובה היא, הרגשה הראשונה, מה פתאום? תראה איך צהל חזק, תראה איך ראש הממשלה חזק, תראה איך הטייסים חזקים, תראה עם ישראל, איזה גברים שבגברים, כמה אנחנו קטנים ואומות העולם האלה, המחבלים האלה כל כך רבים, כל כך התרבשו, יש להם כל כך הרבה כסף, ותראו, אנחנו רק, הם רק מתחבים מאיתנו, איזה חזקים אנחנו. ויש צעד נכון בזה, אבל זה הסתכלות חיצונית.
זה הסתכלות שמסתכל רק על הדבר שמביא את המכתב. אתה לא מבין שיש מישהו שכתב את המכתב הזה? אז בסדר, אפשר לסמוך. 10 דקות, 5 דקות, שהלב יתמלא בגאווה לאומית. זה טוב. אבל אז תעצור עם עצמך ותגיד, וואו. כשהבורא רוצה, יכולים להיות דברים עצומים. אני צריך על ידי זה יותר להתחבר לאהבת השם. כי אני רואה שזה הולך כמעט נגד הטבע. איך עם ישראל כזה קטן באומות העולם, כל כך חזק, איך יכול להיות? זה צריך לעורר אותנו ליהדות יותר אמיצה, יותר חזקה, יותר פנימית, ואולי זה קצת בצד, אבל כל אחד יתעורר ויאמר, יש בי רשע גדול מאוד, אני יכול להרוג אותו. יש לי אויבים גדולים מאוד בנפשי, אני יכול להתגבר עליהם. לא לפחוד ממה שנראה לנו כמעט בלתי אפשרי בחיים, עם כוח השם, זה אפשרי. לכן, ובעבוד רשעים רינה.